עבד צריך לצוד את הכדור הזה, כדור טוב, הנה זה בא 2-0 2-0 משער של פנקה, וקריית שמונה מכה את מכבי תל אביב במקומות שהיא לא רגילה לקבל שערים. ההגנה, מעוז ההגנה של מכבי תל אביב לא מכסה את פנקה שעלה לעזרת החלוצים שלו, והליטאי כובש את השלישי העונה במצב שממנו אי אפשר להחמיץ. תשמע, זה שער יורם של הגנה טירונית, זה פשוט לא יאומן. שחקני מכבי תל אביב עומדים ומסתכלים, שחקן קישור של קריית שמונה פנקה עושה תנועה קדימה ואין מפריע, תסתכל, מקבל את הכדור, אף שחקן של מכבי לא לידו, מיטרוביץ' נשאר הרחק במרכז המגרש ומשאיר את הבמה לפנקה שכמו גדול מהאוויר פנימה.